אז הסמים דפקו אותי חזק. עכשיו בוא ותעשה אותי ממתק, אצבע משולשת, לא בולשת, שמשמשת את כל הרשת. דניאל, הכוכבת הראשית, זאת אני שאמרה אז בראשית, יהי אור, אני יוצר את העולם. תתפלל עליי, תקרא את התורה. אבא ממזמן כבר מחק אותי, בוא נראה אם תפתח אותי. אתמול בזבזתי עוד בוכתה, תביא 10,000 יממותו. אז יאללה תתקדם, תתחיל להתחרפן, כבר זיינתי את השכן ועדיין מתלונן. קח בחשבון, עוד אתן לשלטון, קצת לשיגעון, לא הולכים לישון. רוב, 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 רוב. עוד ארס שקרא לי מכוערת, איפה הוא אני לא רואה אותו, אני עיוורת, הוא פשוט כבר לא בגובה שלי, מחצלת גם אני בטבע שלי. אני הטורפת, חולה על כסף, את כולה מנפנפת, אני מחסלת. תתקרב, שתשמע את הלהיט. אני כאן להרים את הביט. יא, יא,